לוואטסאפ שלכם. כל מה שאני מעביר לכם, אני משתדל לשים אותו אחר כך בקלאסרום בצורה מסודרת, זאת אומרת, הוא כבר מופיע לכם בקלאסרום בצורה מסודרת. אז מי שרוצה לדעת ולא להתברבר עם הוואטסאפ, יכול להיכנס לקלאסרום, מקום שם מסודר. מה אנחנו הולכים לעסוק בנושא של אקולוגיה? קודם כל, היעד שלי שאנחנו נצא לסיורים. ובגלל הסגר, אז הסיורים קצת נדחים, אבל אל תדאגו, אנחנו נצא לסיורים. היעד הגדול, סיור באילת. אם זה יוצא לפועל, זה מצוין, אם לא, אז אנחנו בבעיה. צריך לעשות סיורים אחרים, אפשר לעשות גם סיורים באזור ירושלים, נראה לפי הסגרים. לא, לא ירושלים, איך? אני לא יודע. את יודעת מה יקרה בקורונה? אם את יש לך מידע, תודיע לי. אני עדיין לא יודע מה יקרה. בסדר? אז בואו נראה מה קורה עם הקורונה, יותר חכמים. אז אקולוגיה, כמה דברים שהם חשובים לנו. אז יש לנו אפיון של הסביבה על ידי גורמים ביוטיים ואביוטיים. דיברנו על זה שיעור שעבר, אמרנו שביוטי ואביוטי מתנחס לגורמים של היצורים החיים, ולגורמים שקשורים לתנאים ולחומרים. זה נקרא גורמים אביוטיים. דבר נוסף, תהליכי הברירה הטבעית, אנחנו נראה פה קצת הנושא של אבולוציה. נדבר על היצורים החיים וזקוקים למזון ואנרגיה, זה, התחלנו לדבר על זה, וזה המדרג של היצורים בשרשרת המזון, וראינו גם את מארג המזון. יחסי הזנה בין אורגניזמים, אז כבר התחלנו לדבר על זה, אנחנו נרחיב על הנושא. אדם משפיע על סביבתו, אנחנו נראה אם יש לנו זמן לעסוק בזה בכיתה, אם לא, אנחנו נצטרך לעשות את זה באופן פרטי. זה לא נושא מאוד מאוד קשה, ומבחינת הזמנים אנחנו צריכים לראות אם אנחנו עומדים ומצליחים לעשות את זה. אותו דבר הנושא הזה של השפעת החקלאות על הסביבה, לא בטוח שנלמד זה בכיתה, אבל הנושא של אחריות האדם לטבע, זה כן נלמד בכיתה, וזה חשוב מאוד. אז ככה נראה פחות או יותר האקולוגיה, יש פה את המפרט של מה אנחנו צריכים ללמוד, וכאן זה מפרט התכנים, שבו מפורטת בעצם הרעיון, התכנים ומונחים ומושגים שאנחנו צריכים לאותו דבר, לאותו נושא שאנחנו יכולים להכיר אותו. אנחנו נתחיל עם הטבלה הזאת, עם החלק הראשון שלה, אנחנו נאפיין אותו, כאשר בסוף השיעור אתם תקבלו זמן לענות על השאלות שמופיעות כאן, יש כאן שאלות אמריקאיות, את השאלות האמריקאיות אתם תענו לבד. כמה שאלות יש גלעד באמריקאיות? בערך איזה 3,000. לכל נושא יש מספר שאלות רב, זה מחולק פה לפי נושאים, מבין? אני סוגר עכשיו, אבל לכל נושא שראינו, אנחנו מדברים על נושא, ובתור נושא יש מלא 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 שאלות. מתוך השאלות האלו, שזה בהתחלה זה שאלות של עבודה, אנחנו יכולים לעשות את זה גם בזוגות, השלב הבא זה פשוט לעשות אותו כבוחן. אז בתורה בהתחלה יש איזה 3,000 שאלות, לא צחקתי. אתה רואה? רק לנושא אחד יש 43 שאלות. אבל זה יותר כדי לתרגל, לא יותר מזה. בסדר? השלב הבא זה לעשות את זה בוחן. אז אנחנו מתמקדים היום בחלק הזה של הסביבה, וזה יהיה עיקר שיעורנו, כאשר אנחנו נפרט את כל הגורמים שנמצאים כאן, ואני עובר את זה לטופס חדש כדי שנוכל להתמקד בשיעור שלנו. שאלות על מה שהסברתי, אם יש לכם, אז זה הזמן. טוב. אז אם אין לכם שאלות, אני מתחיל עם השיעור שלנו, ואנחנו מדברים על הסביבה, ואני מבקש מכל אחד